בסך הכל בסדר, כתימי שהיא אחרת, שהצל שלה הוא את, והחיוך שלה מזכיר לי את שלך, את כל הזמן חוזרת, תסתיר לי את השמש, את לא שואלת אם אפשר, למרות שאת הלכת, הרבה ממך נשאר. היי נשים לכולם, הרבה זמן לא עשיתי ולוג, אז קצת ככה מוזר לי. אני עכשיו בדרך לתל אביב, יש לי כמה סידורים ופגישות, פגישות ממש ממש חשובות, שאני לא יכולה לספר לכם הרבה, אבל בקרוב תדעו הכל. לא צילמתי לכם ולוג הרבה זמן, זה לא הרבה זמן, שבוע וחצי ככה, בגלל שאני בלחץ מטורף, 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 עם הליין הדמים שלי שהוא בפסח יצא, זהו כאילו סגרנו פסח. פסח תוכלו לראות ולרכוש את ההודמים שלי. אז כאילו לא היה לי זמן וגם לא יכולתי לצלם לכם את התהליך, ובאמת שאת כל הדברים האלה לא יכולתי כי הכל באמת סודי וזו לא רק אני, אלא יש הרבה הרבה אנשים מאחוריי. אז ככה באמת השבוע הזה היה ממש עמוד. אז השבוע הזה באמת היה לי עמוס בטירוף, באמת בטירוף. האדמים היו אמורים לצאת לפני, אבל הם לא יוצאים לפני בגלל שפשוט החלטתי שאני רוצה לעשות משהו הרבה הרבה יותר וואו, הרבה הרבה יותר מושקע עם האריזות. אני יכולה לספר לכם שהלוגו, אימא לאיזה לוגו, כאילו וואו, אני אישית מאוהבת בו. זה מה שהיה לי בראש, זה מה שרציתי, הוא מיוחד ברמות, הוא לא רגיל, כאילו אין דברים כמו הלוגו שלי, אני פשוט מאוהבת בלוגו שלי. אז כאילו חשבתי על המון המון דברים בלוגו, ופשוט זה מה שרציתי, אז ככה יצא מושלם, באמת אני ממש ממש מתרגשת. אז זה מה שקרה לי בערך השבוע, אודמים, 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 אריזות, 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 וכמה שיותר מושקע. אז כן, אז ככה ש... אז עכשיו אני בדרך לפגישות שלי, ואחרי זה אני הולכת לראשון, לרשלץ, כל הרשלצים. יש לי זיכרון טוב עם חיימי במפגש בקליניק, אז אז אני נוסעת לקונדל הרסטה, שאתם כבר יודעות כאילו שזה אהבה שלי. צמות, אני מתה על צמות, אני מתה על שינויים, אני מתה על שיגונות, ואני מתה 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 סתם לא, אני ממש ממש אוהבת. אז כן, אני נוסעת לראשון לקונדל הרסטה, יש להם שני סניפים, אחד בסינימה סיטי בראשון ואחד בקינג ג'ורג' בתל אביב. וכן, אני כאילו זה אחד מהדברים שאני הכי אוהבת לעשות, וקונדל הרסטה נותנים לי את המענה הכי מושלם בעולם. אז אני הולכת לעשות צמות, יש לי מחר צילומים, לא אגלה לכם למה, אבל יש לי צילומים מחר, ואני רוצה באמת לעשות צמות, אני חושבת שזה מיוחד ומגניב. וכן, בעיקרון לא, לא אמרתי להם מה עוד קרה לי השבוע, אימא. מה עוד קרה השבוע? מה, באיפה אנחנו נוסעות? אני אספר לכם, אני ואימא בדיוק יצאנו מהבית, היינו בדרך לאוטו, היינו צריכות לנסוע לסטודיו שלי בתל אביב שאני מלמדת בו, ואנחנו יוצאות ומתן ואבא יוצאים איתנו, ואנחנו לא מבינות למה הם יוצאים איתנו. ואז אנחנו יוצאות, מתן פתח את השער, היה אוטו, תקשיבו, עם סרט מתנה ענק ורשום בגדול אני אוהב אותך. אבא קנה לאימא אוטו, פיאט 500, זה כאילו כל הזמן שואלים אותי איזה אוטו את רוצה, אני תמיד אומרת פיאט 500, אז עכשיו יש לאימא, אבל הוא שלי, שלא תטעו לרגע, הוא שלי. וכן, לאימא יש ג'יפ, אבל כשאנחנו נוסעות המון המון לתל אביב, אז זה בעיה עם החנייה, ולי כאילו ממש ממש קשה עם הג'יפ בתל אביב. אז רצינו משהו קטן, קומפקטי, חמוד ככה, שבאמת שיהיה לנו קל איתו, אז זה האוטו הכי מושלם בעולם בשביל זה, אז ככה שזה מהמם. וכן, ומה עוד? מה עוד? מה עוד? מה עוד? מה עוד? תסתכלו מה יש לי ביד, רגע. יש לי אייפון 7 פלוס, קניתי לי ולמתן, מתן היה בברצלונה עם גילי, והוא איבד שם את הטלפון שלו, היה לו טלפון 6S, והוא פשוט איבד אותו, והוא ממש ממש היה מבואס. אז כשהוא חזר, עשיתי לו הפתעה וקניתי לי ולו מהכסף שלי, אני מבקשת. אז קניתי לשנינו אייפון 7 פלוס. ועוד משהו שאני צריכה לספר לכם, אמרתי להם זה מה שקרה לי השבוע, ויש לי את כל שנייה עוד משהו לספר להם. קיבלתי כתר במיוזיקלי, שזה כאילו, חיכיתי לזה כל כך, זה מה זה ריגש אותי, באמת, כאילו התרגשתי, הייתי בעננים, כי זה כאילו, זה לא פשוט רק כתר, זה מראה לך כי אני רציתי את הכתר הזה, והתאמצתי כדי להשיג אותו, ואני השגתי אותו, אז כאילו,
זה אושר, באמת שזה כיף. וקיבלתי פיוטשר במיוזיקלי. פיוטשר. אמא, יש כאלה שאומרים פיוטשר, יש כאלה שאומרים פיצ'ר. פיצ'ר, ככה זה כתוב, פיצ'ר. אבל יש כאלה... השתבחתי עם זה. פיצ'ר, פיוטשר, מיוזיקלי, מיוזיקלי. אז גם רשום מיוזיקלי, למה אנחנו אומרים מיוזיקלי? אוקיי, השיער שלי עדיין רטוב, מקודם יצאתי מהמקלחת. אני אספר לכם שחודש הבא אני טסה פעמיים לאיטליה, פעם אחת למילאנו ופעם אחת לבולוניה. ואני מתרגשת בטירוף, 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 בטירוף. עם מי טסה? עם מי אני טסה? אני טסה לבד, סתם לא נראה לכם, אני טסה עם אימוש. ואני אספר לכם יותר בערוץ הראשי. אני בטוחה, בטוחה, בטוחה שתתרגשו יחד איתי, כי זה שאני טסה זה בשבילכם גם. אני הולכת לעשות משהו ממש ממש גדול לצופים ולצופות שלי, ואתם הולכים להרוויח מזה. אז ככה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, אני אשאיר קישור למטה. כדי שתוכלו באמת לדעת הכל על הטיסות האלה ויהיו עדכונים והכל. אז כן, חפרתי לכם, אז אני אמשיך לי בדרכי לפגישות, ואז לקונדלה רסטה. טוב, אז סיימתי את הפגישות שלי, ועכשיו הגעתי לסינמה סיטי בראשון, בואו נחפש קונדלה רסטה. הייתי בתל אביב, אבל לא הייתי בראשון. טוב, אז הגעתי לקונדלה רסטה, ומאמן פה. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because. חדש תראו את עצמות שלי של קונדלה רסטה, ויש לי כאן כמה חבילות שקיבלתי ועדיין לא פתחתי אותן, אז חשבתי שאולי יהיה רעיון טוב לפתוח אחד איתכם. ואל תתייחסו למוזיקה, זה ליאן ואוריאן שומעים שירים, יצא שבת, אז ככה סיבה למסיבה מבחינתם. וגילי כאן, ויש מלא רעש, איזה בית גועש. מה זה גועש, אמא? מה זה, זה ילדים יש לך, איך הם אוהבים, איזה בית חי. אמן, כפר על האחים שלי. טוב, אז אני אפתח עכשיו את החבילות ובואו תראו. טוב, אז אני אראה לכם מה קיבלתי כאן. קיבלתי את זה מספרינג, שזה בעצם ריח, ופשוט שמים את זה וזה עושה ריח מושלם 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 בחדר. אז אני ממש ממש אהבתי את זה, וזוכרות שאמרתי לכם שאני אעשה לכם הגרלה, אז אני עושה הגרלה בשיתוף פעולה יחד עם ספרינג, ואני אראה לכם מה אני מגרילה לכם. אני מגרילה לשתי זוכות את הערכה הזו. תראו, קרם ידיים, קרם גוף ואת הספרי גוף. אני חושבת שזה סופר שווה ויש לי זרח פשוט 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 מושלם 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 בטירוף. אז אני מגרילה לשתי בנות. כל מה שאתן צריכות לעשות זה להירשם לערוצים שלי, לערוץ ריקוד, ערוץ ביוטי וערוץ ולוגים, ולעקוב אחרי ספרינט באינסטגרם ואחריי באינסטגרם. אז אני אעלה לכם ממש כאן על המסך איך האינסטגרם שלי ושל ספרינג קרואים, ותעקבו אחרינו ותרשמו לנו למטה בתגובות שעשיתם את כל השלבים, ופשוט עסקו בזה, כן. חבילה מהממת, אני אראה לכם את זה שוב. וכמובן שתי זכות, שתי חבילות. ולחבילה הבאה, זה מסיקליר, שזו חברת תכשיטים. קיבלתי את המחברת המהממת הזו, פשוט מושלמת. וקיבלתי כאן, אני אראה לכם. הופה! קיבלתי כאן את הטבעת הזו, שזה בעצם שתי טבעות שמחוברות. כן, אני יודעת, כל הידיים שלי בצבע צהוב בגלל שניסיתי כמה דברים לפורים ועדיין לא הצלחתי להוריד את זה, אבל כן.
אז אלה שתי הטבעות, פשוט מרמימות, אני ממש ממש אוהבת. יש כאן את השור הזה, שהוא פשוט מושלם. ואת הטבעת הזו, שאפשר כאילו להקטין, להגדיל אותה, להתאים אותה בעצם לכל אצבע. בין אם זה זרת ובין אם זה אגודל. אז ככה שממש ממש אהבתי. אז תודה לסיקליר, והמחברת פשוט מהממת. וכאן יש לי חבילה מגלם גורו, שזו הקופסת הפתעות החדשה, אני כבר אראה לכם אותה. כי אני צריכה לפתוח אותה, אני אעבור אבל. למותג האיפור אמא מילאנו. הנה ערכת קונטור, יש כאן גוון הערה, גוון ברונז ועוד ברונז, בעצם ברונזר בהיר וברונזר יותר כהה, וצבע קונטור, הפרפר הזה כאן, מהמם, אני מתה להתעסוק בזה. יש כאן את השימר הסופר מדובר שלהם, אני אראה לכם את הגוון, זה השימר, בואו ננסה לעשות סוואץ'. שנייה, זה הולך להיות קשה. הנה תראו, סופר פיגמנטי. וקיבלתי עוד שני ליקווידים בשני גוונים, מאלפים, אחד ניוד ואחד אדום, ושלמות, פשוט שלמות. אז תודה לאמא מילאנו. ונעבור לתכשיטים הבאים שקיבלתי מאוריה כהן, הבחורה היפה עם העיניים הכחולות מהאינסטגרם, אני בטוחה שאתם מכירים אותה. וקיבלתי את השרשראות האלה, אלה צ'וקרים יותר נכון, אני אראה לכם. יש כאן את השור הזה, את החצי ירח, זה הלוגו, ויש כאן אותו דבר, רק בצמידים, ממש יפה, ממש אהבתי. אז תודה לאוריה. בואו נעשה עוד הגרלה. אז אני קיבלתי כאן חבילה מבלשס, והחלטתי שבא לי לפנק אתכם במשהו שקיבלתי, אז אני רוצה לפנק אתכם בערכה הזו של ריל טכניקס. אז כל מה שצריך כדי לזכות בערכה הזו זה לעקוב אחריי ואחרי בלשס, ולעקוב ולהירשם לכל הערוצים שלי, ערוץ ולוגים, ערוץ ביוטי וערוץ ריקוד. וכן, אז זהו לגבי הגרלה הזו. תודה ענקית לבלשס. יש לי כאן שתי מברשות של סיגמה, עוד מברשת גדולה של ריל טכניקס, יש לי כאן את הסבון של ביוטי בלנדר, ועוד מיני כאלה ביוטי בלנדר, קטנים כאלה חמודים, ואת הערכה הזו שאני מגרילה לכן אותה. ונעבור לקופסת ההפתעות של גלם גורו. טוב, אז זו הקופסה של גלם גורו, קופסת ההפתעות, בואו נפתח. יש כאן מייקאפ, יש כאן לק, אז זה בודי ספרי, זה נגד צלוליטיס וממש ממש טוב. יש כאן פילינג גוף, יש כאן גם סרום לשיער, והדבר האחרון זה קרם פנים. אז חבילה סופר שווה והכל ב-79 שקלים. כרגיל יש קישור לאתר גלם גורו למטה, אז תבדקו את האתר, וזהו. והדבר האחרון זה הקופסה המושלמת הזו. קיבלתי כאן תחתונים, פיג'מות של הלו קיטי, וקיבלתי את הבקבוק מים המושלם הזה, וזה מ-LDI, אני אראה לכם את האינסטגרם שלהם, אינסטגרם פשוט מושלם, זה בעצם מותגים, תראו את הדברים. שנייה, תראו איזה נדיר, פשוט מושלם, תראו את הנעליים, לא אתם חייבים לראות את זה, אני רוצה הכל. יש כאן באמת דברים מהממים, אז אני מזמינה אתכם לבדוק את האינסטגרם שלהם, זה האינסטגרם שלהם. וכן. אז אלה כל החבילות שקיבלתי השבוע, ועכשיו אני הולכת להוריד את העצמות, אז אני אקרא לגילי, אין לי כוח להוריד לבד, אני צריכה את גילי, כי זה גם עם תוספות קצת שייתנו לי אורך. אז כן, בואו נוריד את העצמות. Hold tight, hold tight.
סוי לוקו. טוב, זאת תוצאה אחרי שהורדתי את עצמות. הגיע הזמן ללכת למקלחת, אני אוהבת אתכם מיליונים, מיליון השקעות, ביי, חיים שלי, אוהבת אתכם, חיים שלי כולכם.